הבוקר, כאשר אני ניקיתי את המגירה, נתקלתי בחבילה של גלויות ישנות, והתחלתי להלעל בהן, ופתאום מצאתי גלויה משנת 76, שאמא שלי כתבה לי, כשהיא הייתה בחוץ לארץ, היא כתבה לנו לנווה מונוסון. הסתכלתי על הכתובת וראיתי שהיה כתוב משפחת בן דור, רחוב רימון 36 נווה מונוסון, אבל למטה היא עוד הוסיפה חלקה קטנה ליד תל אביב. פרצתי בצחוק ונזכרתי שזה היה הרגלה של אמא שלי, תמיד להוסיף עוד משהו לכתובת כדי שהדבר ידע ולא יתבלבל. ואז נזכרתי במקרה שקרה לי שנים רבות קודם לכן, כאשר למדתי בסקוטלנד ושהייתי בפנימייה לילדים נכים, ויום אחד אם הבית באה ומוסרת לי מעטפה, ותוך כדי זה שהיא מוסרת את המעטפה היא מסתכלת על הכתובת, ואני רואה פתאום שפניה כל כך זועפות וכועסות, ולא הבנתי מה קרה, מה הבעיה. לא רק זה שהיא עוד הראתה את זה גם לכל צוות המורים, הסתכלו עליי במבט כזה כועס. לקחתי את המעטפה, הסתכלתי על הכתובת, והיה כתוב שם, מיס רבקה ג'קובי, אז אני עוד הייתי יעקובי, מורי האוס קולג', זה שם המוסד, סקוטלנד, ולמטה, באותיות קידוש לבנה, היה כתוב, אינגלנד. אתם יודעים מה זה להגיד לסקוטי שסקוטלנד היא עדיין תחת השלטון הבריטי, אינגלנד?